שלום, אני ליהי קרביץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. הירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותהנו. יצאו חמים מהתנור, מאפינס ברוקולי וגבינות, מאפינס מהיר, מאוד יפה לרוח והגשה, עם גבינות, שמן זית, הוא גם בריא וגם טעים, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. אני ליהי קרביץ, ממטבח בקלי קלות, הערוץ המקורי היחידי בשם מטבח בקלי קלות. כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין, מתכונים מעולים לכל המשפחה. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליהי קרביץ, והיום אני רוצה להכין לכם ככה מאפינס עם ברוקלי, וככה שהוא יהיה בריא וטעים. אז כך, אנחנו תחילה נתחיל עם בישול הברוקלי ונמשיך הלאה. יש לי כאן חבילה של ברוקולי, שמתי במים עם מלח, הפרעתי ככה לעלים, לפרחים, אם יש ככה כל מיני חרקים, אז הם יצופו, אוקיי? אז עכשיו מה שעשיתי, מים רותחים כפית של מלח, ואנחנו ככה מבשלים עד שהברוקולי ככה נגיס, אבל הוא לא מתפורר, שומר על הצורה. אז עם סכין לבדוק, אז עניין של כמה דקות, זה יכול לקחת 7 עד 10 דקות. לאחר מכן אני שוטפת במים קרים, מסננת, שוטפת במים קרים, ואז הברוקולי ישמור על הצבע הירוק והמהמם שלו. אז כך, לאחר שבישלנו את הברוקולי והוא התקרר, אז יש לי כאן בצל קטן, בינוני. אני חותכת אותו לקוביות מאוד קטנות, מי שרוצה יכול להדות אותו קודם ולשים, ולא חייבים. אז כך בזהירות לחתוך את הבצל. ניתן להכין את זה כפשטידה אחת גדולה, אז לשיקולכם. אוקיי? אני לוקחת קערה. אני שמה את הבצל פנימה. עכשיו אני אקח מהברוקלי שלי. זו חבילה אחת קטנה, אני משערת שיש כאן כשתי כוסות חד פעמיות, ואני קוצצת. הברוקולי שמר על הצבע הירוק ורענן, בזכות זה שלאחר שזה רותח ויותר רך, אבל עדיין יציב, רענצ'י כזה. שוטפים במים קרים, במי ברז, ומסננים. אז סיימנו עם הברוקולי והבצל. אוקיי, עכשיו כך, גביע אחת של קוטג' 250 גרם. ביצים, 3 ביצים. אחת. עדיף לשבור בצלוחית, כך אני רואה עם הקליפה בטעות נכנסה, אז אנחנו מוציאים, או שיש כל מיני לכלוכים שאנחנו לא רוצים, חבל על החומר, ולכן עדיף בצורה הזו.
אוקיי? עכשיו, מי שרוצה את זה יותר צבעוני, יכול לשים כאן גזר קטן מגורד. עוד אני שמה מלח ופלפל. אני אלך כאן על כשלושת רבעי כפית של מלח. תתאמו אחר כך לפני האפייה, שזה בסדר, שזה מאוזן, ולא ככה חסר. פלפל שחור. מעט. מי שרוצה שנשום, גם מוזמן להוסיף. אני מוסיפה גם חלב. בערך כחצי כוס. אפשר להוסיף צפתית, בולגרית. נערבב היטב. יש לי גם גבינה צהובה. גבינה צהובה בגוש. או אתם חותכים. או אתם קונים מגורדת, או בגוש תמיד. ככה אתם רואים, אפשר להכין מראש ולהקפיא. ויהיה לכם תמיד ככה זמין מהמקפיא. אני אשים פה בערך כ-30 גרם של גבינה מגורדת. שיהיה לנו טעים. עוד אני אוסיף שמן זית. כף, שתיים, שיהיה לנו טעים ובריא. אני מערבב את הכל. עכשיו אני מוסיפה קמח. אז תמיד יש לי קמח מנופה שאני שומרת לי במקרר. כף, שתיים, שלוש, או לפי הצורך, אם אתם רואים שזה יותר מדי דליל, אתם מוסיפים עוד. עכשיו, אבקת אפייה מעט, ככפית של אבקת אפייה בערך. אוקיי? זהו, את הכל אנחנו מערבבים. אם חסר לי עוד קמח, אני אוסיף. כן, חסר לי עוד מעט של קמח. אני רואה לפי שזה יותר מדי דליל. אז יש לי כאן כ-4 כפות של קמח. אוקיי, מערבבים, ואני רואה שהעיסה די טובה עכשיו. ומיד אנחנו נמשיך. עכשיו סיימנו להכין את העיסה שלנו. אז העיסה היא ככה די טובה. טעמתי שהיא מאוזנת. אני לוקחת ככה תבניות של מאפינס, או שאתם מכינים בקרטונים, יש קרטונים, כי העיסה הזאת נדבקת, אז אתם לא יכולים להכין את זה עם נייר כזה, מנג'טי מנייר, זה פשוט ידבק לכם למאפינס. שמן זית שמתי כאן, ואני משמנת. אוקיי, גם את הצדדים, גם בסיס, שלא ידבק לנו, אפילו שזה סיליקון, יכול להידבק. אוקיי, סיימתי לשמן, אז עכשיו פשוט מוזגים. אז תמזגו או עם אדליטר או עם איזה כוס שיש לכם. אני מוזגת לא עד הסוף. אוקיי? אני אסיים למזוג ואנחנו נמשיך. סיימתי
סיימתי למזוג, כל הכמות נכנסה כאן. עכשיו אני לוקחת קצת גבינה צהובה, אוקיי? מפזרת מעט. תשתדלו שזה לא יהיה על הסיליקון עצמו, שלא ידבק לכם וילכלך לכם את הסיליקון. יש גם כאלה מתבניות, מאלומיניום, אז זה גם טוב, אוקיי? לאחר שאני אסיים כך לשים את הגבינה הצהובה, אני מפזרת טיפה מזלפת, שמן זית, מעט על כל אחד טיפה, אוקיי? עכשיו אפשר לשים כאן גרעיני חמניות או סומסום, לי יש כאן שקדים קצת, אני יכולה לפזר, שיהיה לנו יפה וטעים, אוקיי? אז האפייה על 170 מעלות, 25-30 דקות לפי הצורך, עד שזה זהוב ויפה ויציב, אוקיי? אז לפי הצורך, לפי החום של הגופי חימום שלכם. אז נתראה לאחר שזה מוכן. אז תודה רבה שהייתם איתי. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. אז אם לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, וגם על תמונת הפעמון, זה חינם. ותקבלו כל פעם מתכון. אז תודה רבה, להתראות, נשתמע בסרטון הבא, ביי ביי. יצאו חמים מהתנור, מאפינס ברוקולי וגבינות,